לפני כשנתיים התחילו לתהילה פורת, כאבים חזקים מאוד בבטן לאחר שנה קשה של סבל, ובחנה ב-SMA בתסמונת נדירה ומסכנת חיים. כעת מבקשת תהילה שיעזרו לה לשלם על הטיפולים ועל התקופה הקשה שהיא עוברת במחלה. שלום תהילה. היי. ספרי לנו על היום שלך, על ההתמודדות שלך עם מחלת ה-SMA. בעצם זה מחלה נדירה ומסכנת חיים כמו שזה. אז ההתמודדות היא כאילו לנסות ליצור שגרה של החלמה במקביל. גם לנסות לא לחזור אחורה למצב הלא טוב ולנסות להתקדם, אבל בעצם כל דבר קטן של להחלים לוקח זמן ללמד את הגוף ולחזור כאילו ברגע שאתה במצב שאתה במיטה, אתה מרותק למיטה, אתה לא מצליח לאכול, לא מצליח לשתות ואתה מדרדר, אז בשלב של השיקום ולצאת מזה, כאילו כל העליות והירידות, זה בעצם תקופה ארוכה. לא פשוט בכלל, כן. ועכשיו את מנסה לגייס כסף, ספרי לנו כמה. כן, 250,000, בעצם הסכום הכולל של כל הטיפולים והתרופות וכל הדברים שאני צריכה בשביל לעזור לי לנסות לחזור לשגרת חיים בריאה ולצאת מהמצב המסכן. כן, אני מבינה שמבחינה כלכלית, מן הסתם, לבד זה בלתי אפשרי להשיג סכום כזה. כן, ממש. ניסינו פה ושם, זה כבר שנתיים אני בסיפור הזה, אבל כבר הגענו למצב שממש לא הייתה לנו אופציה אחרת. כן, וככה ביום יום שלך את בכלל מסוגלת לתפקד? מה את עושה? זה ככה תלוי ביום, זה ממש תלוי בתקופות, העליות וירידות, על מה בדיוק אני עובדת עכשיו, אבל יש ימים כאלה ויש ימים כאלה. יש ימים של להיות עם אינפוזיה ולא להצליח כל כך לשתות ולאכול ולהיות במיטה, ואז כמה ימים שפתאום אני קצת יותר מצליחה, ומורכב בעצם מהרבה עליות וירידות. אז ככה לצופים שלנו בבית שרואים אותך, מה היית רוצה להגיד כדי שיעזרו לך, שיתרמו לך? שאני חושבת שבמבט ראשוני זה באמת נראה משהו מאוד מורכב ומסובך, ו רואים המון המון סיפורים על ילדים שחולים ואנשים שצריכים עזרה, ומאוד קל להגיד, אוקיי, זה קצת לא מובן, קצת מורכב, בואו נשים את זה בצד, אנחנו לא יודעים איך לגשת לזה. אבל לפעמים שוכחים לראות את הבן אדם שמאחורי זה, שמתמודד עם הכל. אז באמת כאילו שכל תרומה קטנה עוזרת, כל שקל, כל שיתוף, כל דבר משפיע, וזה אולי דקה מהחיים של מישהו אחר, אבל בשבילי זה דקה שמביאה לי את כל החיים. בהחלט, תהילה פורת, נאחל לך הרבה בריאות, והלוואי שתצליחי לגייס את כל הכסף. כן, שוב אנחנו רואים נערה שמנסה להציל את חייה, ואני שואלת את עצמי, למה במדינה שיש בה כל כך הרבה עודפי מיסים, הרבה כסף, ילדה צריכה להקים לעצמה קמפיין? קודם כל, נערה גיבורה, אין ספק, שלוקחת את הדבר הזה בידיים שלה, היא ומשפחתה, ומקימים את הקמפיין. אני לא חושבת שמדינת ישראל יכולה לדאוג לכולם. זאת אומרת, יש איזשהו גבול, זה נכון שאנחנו כן מצפים, אבל יש איזשהו גבול שמדינת ישראל יכולה לטפל, וזה באמת מצער שהיא צריכה לאסוף את הכסף לבדה בקמפיינים באינטרנט, ושזה המצב שנקלעה אליו, ואני באמת מקווה שהציבור יירתם וישלים את הסכום. זה משהו מאוד מאוד ריאלי, גם אני רואה שנותר עוד לא הרבה, ואני חושבת ש כמה זמן נשאר? מעניקים לתהילה פורת חיים בריאים, תחפשו ו תתרמו. כן, בהחלט מטרה ראויה.